דבורי פרי אדמה. מאיפה בכלל מגיעות עגבניות שרי? אני יודעת. בואו, אני אראה לכם. עגבניות שרי גדולות בחממות. אנחנו מאוד אוהבים עגבניות שרי, ולכן שותלים אותם כל השנה. יש חממות מחוממות לחורף, לבתי רשת ועובררים בקיץ. אנחנו מקבלים אותם ככה, חמודים ורעננים. אגב, עגבניות שרי זה פיתוח ישראלי. השתילים צריכים מים ודשן, שזה האוכל שלהם. את המים והדשן אנחנו מביאים לכל אחד במדויק עם הטפטפות. עוד פיתוח ישראלי. ובשביל שלכולם יהיה אור נעים ביחד, מדלים את כל השתילים על חוטים ומורידים את כנפי הצד. ככה אפשר לעבור ולקטוף בקלות. הפרחים פורחים, הדבורים מאביקות את השחלות, והעגבניות שלנו מתחילות להתנפח להנאתם. לעגבניות שרי לוקח 1.5 חודש מפריחה ועד קטיף. וזהו, העגבניות בדרך אליכם. אז עכשיו אתם יודעים עוד קצת על עגבניות שרי. אופס.